סרטיפיקטים, ושנינו נוסעת באיך אומרים זה, זירה גדולה, אונייה, מטרייסט ליפו. בדרך אנחנו מכירים הרבה מאות אנשים ומקיעים לתוך ים ביחד. בסוף אונייה מגיע ביפו, אבל לא מגיע עד חוף, נשאר עומד בים, אולי קילומטר אחת מחוף. קפיטן אומר, כולם לקפוץ. אני לא אוהב, הוא מקלל כולם במיקרופון. כולם בזירה הולך, קופצת למים. גם אני יורד בזולם, ולמטה יש ערבר גדול, בזירה קטנה מאוד, והוא אומר לי, זלמי עליכו. אני
אני אומר, אין זלמי. הרב לא יודע שיהודי מברלין לא הולכת עם זלמי ואוסק בתיק. זה נותן ריח שאתם אומרים, זה קנובלאוך. רק אוסק יהודי הולך עם זלמי במזוודה. בתיק שלי יש רומנים של תומאס מן ובקבוק קוניה קטן מדיצינל. הוא אומר לי חזק, אינזל. אני אומר, אני לא רוצה לנסוע באינזל, אני רוצה בחוף של יפו. והוא אומרת, תיק פוץ! אני לא אוהב, הוא מקלל את תיק שלי, ואומר לו, תיק לא פוץ. תיק עולה בברלין הרבה כסף. הרב הגדול אומר, אינזל יזלמה. אני לא יודע איך הוא יודע שאישה שלי קוראים זלמה. זלמה יורדת קודם, אולי אומרת לערב הרשם שלי. או אולי הוא חושב, אני יש לי זלמי בתיק, ואני לא נותן זלמי. ובגלל זה הוא מקלל את תיק שלי ורוצה, אני נוסעת לאינזל. הוא אומרת, אתה לא מבין? אני אומר, אני לא מבין, אני מברלין. ואין זלמי בתיק שלי, ואני לא אוהב, הוא מקלל. הרב הגדול אומר, אין אללה בוק. ואני אומר, איזה בוק? אין לי שום תנ"ך בוק. הרב מסתכלת עליי בעיניים גדול מאוד ואומר, שוב, אני לא יודעת, הוא מדברת גרמנית, ואני לא רוצה נותן נעליים שלי. ואמרתי לו, נאין, משפרחה מיין שוער, ומתחיל עולה בחזרה לאונייה, על הזולם. הרב צועקת מאוד חזק, רד, רד, רד לכאן. אני יודע, הר כאן יורדת לפניי, אני יורד. והר כאן יש חולצה אדום, חולצה רד בתיק שלו, ואני לא אוהב הרב יודע מה יש בתיק של הר. אז הוא אומר, כוס אמה. זה היה בשביל אני דבריו שלי גדול מאוד. הרבר מדברת גרמנית וגם יודעת שם של אמא שלי, אמה. ואני אומר לו, כוס דיינמוט אב. חברי הפרלמנט כללי, חברי הפרלמנט מתבקשים להגיע לקראת 17:30, כמו שכתוב, עם קו למטה לפגישה מקדימה. לאחר הפגישה מתבקשים חברי הפרלמנט לתפוס מקום בכניסה לבמה, 6 בקבוקים, לשים לב, הכל מתואר כאן. כך פתחנו. נו, יקס, אין מה לעשות, ככה זה. היקס של ירושלים. היהודים יוצאי גרמניה ואוסטריה. התחילו להגיע לכאן, לירושלים, בראשית שנות ה-30. רבים מהם, אם לא כולם, התגוררו ברחביה, נכון? לא דיברו דברים כאלה גסים כמו שלך. הם היו אנשים נפלאים, שתרומתם לעיר לא תסולה בפז. אצלם מילה הייתה מילה, זמן היה זמן, תרבות הייתה תרבות, מסחר הוגן היה מסחר הוגן, וסדר היה סדר, כי גם בלבנט אורדנונג מוס זין. הם הביאו לכאן את הדיוק ומוסר העבודה, את היושר האישי, את ההגינות, את האמינות והמקצוענות, את הגנים היפים, את הכלבים בבית, ועוד הרבה דברים שכל כך חסרים לנו היום. היקים נמנו עם ראשוני המורים והפרופסורים באוניברסיטה העברית ובבצלאל.
היו ביניהם פוליטיקאים ידועים, רופאים בעלי שם, פקידים בממשלת המנדט, סופרים, עורכי דין, אדריכלים, בעלי מקצועות חופשיים ואחרים. הם השתלבו בתזמורות השונות של ירושלים ונמנו עם מניחי היסודות לתזמורת הפילהרמונית הישראלית. לא נזכיר כאן שמות, כי לא נגמור וחסר לנו שנשכח איזה יקה, אבל תאמינו לי שהם היו הדובדבן של הקצפת, עד היום. היו ביניהם גם מכוננים, מכונאים, מכוננים, קראו לזה מכונן, היה שילוני, שהתמחה במכונות ובפלאי הטכנולוגיה. היו פועלים, נגרים, בנאים, חוצבים, שעמלו בפרך. הם היו מוכנים לכל עבודה, והצניעו את תוארי הדוקטור בארץ החדשה. הם תרמו לא מעט לחיי הרוח והחברה של ירושלים, במיוחד לפנסיונים, בתי הקפה, המסעדות הטובות. דייב רוטשילד היה בעליה של מסעדת פינק הידועה, מקס הסל היה בעלים של מסעדת הסל, לאדון גרינשפן היה קפה אתרה. לגברת פטר, קפה פטר במושבה הגרמנית, וילי לוי בעליו של קפה חרמון, קפה טעמון, ריינר שרף היו הבעלים של קפה חרמון, גם בתי הקפה אלסקה, ויינה ואחרים היו בבעלות יקית. ולמי שלא היה בית קפה, מחר נקניקיות. הם כולם התייחסו לחיים ברצינות, לא הייתה להם טיפת חוש הומור, אך הם תרמו המון לאוסף הבדיחות והסיפורים של ירושלים. הם מעולם לא הצליחו להיפטר מהמבטא הגרמני, רבים מהם מעולם לא דיברו עברית כהלכה, אפילו טדי קולק, כשהיה יליד וינה והיה התרומה היקית הגדולה ביותר לירושלים, לא הצליח מעולם לבטא את השם ירושלים, והיא תמיד הייתה בפיו ירושלים, ירושלים. אז הערב כאן, בפרלמנט מיוחד, על היקים של ירושלים וירושלים של היקים, אנחנו רוצים להודות להם על תרומתם לעיר הנפלאה הזאת. תודה, היקים. עכשיו מוכים כבר. ואני רוצה להזמין אל הבמה את עמיתי לפרלמנט. אילנה ברוש. אילנה זה קרן אביחי, והיא דור שני גאה ליקים שהגיעו לארץ. מיקי קאופמן. כן, עוד אחד רוצה. מיקי קאופמן, מיקי יועץ שיווק ופרסום ומספר מעשיות. בובה מייסס. אורי לובנטל, דוקטור אורי לובנטל. אנחנו נוריד את הדוקטורים, משום שאנחנו לא נגמור עם זה, נכון? דוקטור אורי לובנטל נולד בבראונשווייג כאולריש קארל זיגפריד. תיזהר, אורי, פה נופלים. כאן נופלים. כאולריש קארל זיגפריד. והוא הוטבל אפילו בילדותו, הוא אמר לי שמאז שהוא הוטבל הוא לא הביא את לחץ. בהמשך הוא היה טייס קרב, הלאה פסיכואנליסט, והיום יושב ראש סניף ירושלים של יוצאי מרכז אירופה. ראובן מרחב. ראובן מרחב, מזרחן, עשרות שנים עם ערבים, סינים, עם כל העולם. לא נזכיר את דובאי ואת כל ה... לא נגיד עוד... היום הוא מתעסק עם יקים ויהודים. זה. ראובן מרחב. גד ליאור, חברי ואמיתי, עיתונאי, רדיו, טלוויזיה, אינטרנט, כל דבר שאפשר לראות או לשמוע, גד נמצא שם, אבל יותר מהכל הוא אומר שהוא יקה. גד, שלא תשים על האוטו, אני נהג יקה, מהניסיון שלי. אני שמתי את הסטיקר הזה, אני נהג יקה, ונסעתי איתו לאפולה. ואני נוסע בכביש, ונסעתי יפה, לאט, ומישהו מצפצף לי ומצפצף לי, והוא עוקף אותי ורצה לי, פתח את החלון, אז חשבתי שקרה משהו, פתחתי את החלון, אז הוא אמר לי, אתה לא נהג יקה, אתה נהג... מתחרס, כן. לא, זה לא מתחרס, זה לא מתחרס. אז אנחנו נפתח את הסיבוב הראשון של הפרלמנט, מה כבר שמת לי פה? חבר'ה, זה לא... זה אתה עושה לי את זה. מה אני עשיתי לך באמת? אני שוקי בן עמי, הסלימה הזו, אתם רואים, יש לי ידיים שמאליות, בית יקר. בבית ובחוץ אזיאתי. איך זה עובד? נתחיל איתך. תודה.
המיקרופון ששברתי. מאוד הקפידו על מנהגי האכילה. עכשיו, מנהגי האכילה זה אומר לשבת ישר ליד השולחן, כמובן להשתמש במזלג ובסכין כמו שצריך, אבל בעיקר אמרו לנו ניש שמצן וניש שלופן. אחותי ואני היינו מתחרות בלהגיד אחת לשנייה שמצניש, אבל זה היה בבית. כשהיינו מחוץ לבית, היינו למשל, למדנו פה בגימנסיה, ברחוב קרן קיימת, והיה את הקיוסק של נעים. כשהיינו גמורים בבית הספר, היינו מקשים לקיוסק של נעים והיינו קונים גרעינים. עכשיו, חבילת גרעינים לא מקפידים על העניין של משמצים. פשוט אוכלים גרעינים וכל הדרך מרחוב קרן קיימת עד רחוב מתודלה, אוכלים את הגרעינים וכי טפו אחד גדול. זה ההבדל בין הבית ובין בחוץ. אתה אמור להכין, טפו. עכשיו שומעים? כל הזמן שומעים. כל הזמן שומעים, טוב מאוד. הלכתי פעם יחד עם אחי גבי להצגה נורא. את ההצגה האלה, האנסמבל של ברלין. גבי, שהוא יקי אמיתי, קרא ביום שלפני ההצגה את כל המחזה בגרמנית, כי הם יציגו אותו בגרמנית, ואני חשבתי איך אני אעביר שעתיים ועשרים רצוף, בלי הפסקה, בשפה שאני אמנם מכיר, אבל מדהימה אותי יותר מאחרות. 5 דקות אחרי שהתחילה ההצגה, הרגשתי שאני לא ארגן. למען האמת, הרגשתי שזיעה קרה זורמת בנורת הגב שלי, ואני פשוט מתפלל שלא יצלצלו. אתה מבין? אני פשוט שכחתי לכבות את המכשיר. עכשיו, אי אפשר לעשות את זה כשאני יושב בתיאטרון, כי מצד אחד, אני נכנסה עם ככה דקות על המכשיר, שאם תלחץ על איזשהו כפתור בטעון, תהיה צליל היום בנורה. מצד שני, להזדקף ולעמוד באמצע ההצגה זה גם. כך לא נרדמתי כל השעתיים ועשרים דקות, והודיתי לאלוהים שכלום לא קרה. כשיצאתי החוצה, ראיתי את השחקנית הראשית, מתיאטרון ברלין. ואמרתי לגברת, כבר לא זוכר, קראו לה, פה באולם, חצי מהאולם מבין גרמנית, וכולם מבינים אנגלית, למה לא ביקשתם לכבות את הטלפונים? אני לא מבין על מה אתה מדבר, היא אמרה, גם בגרמניה אנחנו לא מבקשים. שרים להשלים להגיד את הטלפון אחרי ההצגה. כדי להשלים את העניין, אני אספר על חברי עליו השלום, דוד שנויר. היה צייר טוב. פעם הוא סיפר לי, הוא חזר אחרי חצי שנה בפריז, שבה הוא ישב וצייר ולבן וצייר ולבן וצייר ולבן וצייר. אבל רק עליתי על המטוס של אל על, אבי שלי זה ניורם גאום, מתגרגרים, רצים בת ים גאויות, נשמשתי שלי בועד. תסביר להמיעוטים שנמצאים פה. אני חושב שכולם הבינו, לא? זה פעם ראשונה שיש כאן רוב, עשיתי ליקי. למיעוטים. אתה כל הזמן מסתכל עליי במבט כזה מפחיד, למה? אני? כן, אתה ככה עם המשקפיים. לא, אתה לא קורא כלום, למה אתה צריך פה משקפיים? אתה יודע מה? אתה מבין, לא אמרו לך לא נוריד, אז... לא אמרו לי כאילו. אני פשוט לא יודע מה זה היה טוב, לא מבין לי לה... אורי. בית, תהיה כן. בבית עברנו מתל אביב לרמות השבים. ויש שקויות. ושם הייתי חייב לשכב על הספה בצהריים ולהביט במחוגי השעון איך הם נעים מ-2 עד 4, ו-4 היה לי מותר לקום. עוד דבר שקרה במעבר היה ששאלו אותי, בן 6 כמעט, מה אני רוצה לגדל בערוגה שאני אקבל? אז אמרתי, שפינת משפיגלעי. אתם מבינים? כך הוא נהיה טייס. ובן מרחב. אני פה בכלל מיעוט נסבל משנים מחיפה. ואני הגעתי לירושלים לפני 50 וכמה שנים ללמוד, אז אפשר היה ללמוד במחנות רק בירושלים. ואחד המערכים הראשונים שלי היה פה איתמר אביעד וולסברג, שיושב פה לשמחתי. נשארנו בדיוק מאז, אני לא אשכח איך הוא פעם סיפר לי איך המורה במעלה שהוא הרש אותו מהכיתה ואמר לו
וולפסברג אידיוט. אני לא בטוח שהוא זוכר את זה. על כל פנים, אני לא חושב שההבדל גדול בין ה-500 דונם של הדר הכרמל היקי לבין רחביה. זו הייתה אוכלוסייה דומה מאוד, והמונח בבית גרמניה, בחוץ אסיה, אז היה ברור לגמרי, מפני שאנחנו בבית נהגנו באיזושהי צורה, אני אומר איזושהי צורה, היינו שני בנים די שובבים, וזה היה על הגבולות, היה איזשהו משטר, אבל די ניצלנו את העובדה שאמי אף פעם לא למדה כהלכה עברית, ואבי היה רופא והיה עסוק מאוד, וניצלנו את זה יפה מאוד, אבל בחוץ עשינו בדיוק מה שרצינו, והסתובבנו בטבע, ואחד הפחדים הגדולים ביותר שלי היה הטקס השנתי של קניית נעליים. ואז היה צריך לעשות מרש של 800 מטר מרחוב מלשט, שזה ברחוב, בין רחוב תל חי ורחוב הגידם, עד לרחוב הרצל, חנות חפציבה, שאז במאמר מוסגר נראתה לי כמו קאופהאוס ענק, שאלתי את ההורים שלי אם ככה נראים הבתים בגרמניה, ואז אמרו לי שזה בערך כמו אולם הכניסה, ושם היו קונים נעליים, והייתי חוטף את הנעליים ובורח כדי שלא ישמעו אותי מדבר גרמנית עילימים. השנים היו שלות מלחמת העולם השנייה, גרמנית לא הייתה שפה אהודה במיוחד. אני חושב שכל היקים, כל הילדים היקים מהדור שלי מצאו להם, חוץ מהילד ברמות השבים כמובן, שחיו במקלט כפול, מצאו כל מיני תרגילים בשביל להסתיר את הגרמניות שלהם. דבר של הדור שלנו היה קל, מפני שכבר לא היה לנו מבטא יקי. אלה שהיו 5 שנים מעלינו לא הצליחו להיפטר מהמבטא היקי לעולם, והיקיות רדפה אותה. אבל הפער בין בחוץ להיות כמו כולם ולטפס על העצים ולעשות את כל המשובות שכולם עושים ובין הבפנים הוא פער דיכוטומי שתמיד כולנו ידענו להסתדר איתו וכך גדלנו. אתה יודע, אילו היית גדל בירושלים לא היו לך שום בעיות עם נעליים, פה כל חנויות הנעליים היו שייכות ליקים. כן, זה היה פרידמן ווייל ופריימן אטביין. אתה יודע, פריימן אטביין היה פה נויח שהיה מדפיק את המודעות, שעליו סיפרו שעליו כתבו את הנויח עם 7 שגיאות. נויח היה מדפיק את המודעות, אז הוא היה מאחל לזוגות צעירים, אתה יודע, שהם נרשמו להתחתן, היה אומר, הלוואי שתחיו כמו פריימן אטביין. אתה יודע, זה היה זוג מדהים, הם היו שותפים 50 או 60 שנה, עד היום יש עוד את השלט פריימן אטביין. הם שניהם היו עם סיגרים, קרחים, כשפריימן דיבר, אז ביין היה מסתכל ככה למדך היה. כהפוך, זה היה כזה, ראית נחת, אתה יודע, זה משהו שנהנו. עכשיו לימים, שם לא היית צריך למדוד וללחוץ את הנעליים, הם הביאו איזה מכונה, שהכניסו את הרגליים בפנים, מישהו זוכר את זה? כן? והיו נותנים קפץ, ואז היינו מרגישים משהו רטט ברגליים, והאמא הייתה אומרת, נראה, אז היא הייתה מסתכלת. עכשיו המוכרת הייתה אומרת, נראה שוב, אני עד היום בגלל זה נפלתי, זה הרנטגן שקיבלתי מפריימן אטביין. גד ליאור, גם לך, אתה יותר צעיר ממני, לך כבר קנו נעליים אחרות. קודם כל, שומעים. שומעים. קודם כל, הייתי בטוח, הייתי פה זמר שהוא יתחיל באירופה או ברייטה. כן, הוא יגיע לזה, מה? את השירים שאתה שרת לא מכירים, הוא צריך משהו, מה? מהרפרטואר. בענייני נעליים אגב, אתה יודע שהיקים כשהם הלכו לקנות נעליים, אז הם תמיד הביאו את הקופסה בפעם שעברה, זה בשביל לדעת את הגודל. עכשיו, אצל פריימן אטביין, אני הכי אהבתי את הגלגל. את הקרוסלה! נורא אהבתי לבוא לקנות נעליים, חבל שאצל רופא שיניים אין קרוסלה. אני רוצה לומר קודם כל בענייני הזמנים. אני יקר בכל רמה חבריי, חוץ מאשר בזמנים אני תמיד מאחר, לא יודע למה את זה, לא ירשתי. אבל מספרים, אתה יודע, על אותו יקר ששואלים אותו, סליחה, מה השעה? הוא מסתכל, לא, עכשיו 2:58. הוא אומר לו, מה, לא יכולת להגיד 8? הוא אומר, ואתה לא יכולת לשאול בעוד 2 דקות? ורק דבר אחד עצוב, אני אומר ככה, להתחלה כולם אמרו דברים מצחיקים, משהו תמיד מעציב אותי עם היקים. היקים, באמת אני אומר את זה, בנו את המדינה הזאת. רק חוץ מהם אף אחד לא יודע את זה. אני לא יודע למה יורם שם פה חתולים וכלבים, אבל דיברנו על פריימן אטביין. ביין היה אחד הראשונים בירושלים שהיה לו אוטו. אז הוא פעם עבר עם מכונית גדולה כזאת במאה שערים. והוא נסע בסמטה הצרה במאה שערים ופתאום קפץ חתול מתחת לגלגלים, והוא ניסה לעצור והוא לא יכול היה.
והוא ירד, והוא הסתכל למטה, וראה את החתול מת מתחת לגלגל. אז אדון ביין שאל, סליחה, של מי החתול הזה? עברו במאה שערים, הסתכלו, ומה אתה רוצה? הוא אומר, של מי החתול הזה? אז מישהו הסתכל, אמר לו, אני חושב של שיינדל מהמכולת. אז הוא הלך לנוימן של הפרחים, וביקש ממנו זר פרחים עם סרט שחור. הוא אמר לו, אני דרסתי את החתול במאה שערים. והוא חזר ושואל, איפה המכולת של שיינדל? אז אמרו לו, פה, אתה רואה? אז הוא נכנס עם הפרחים, עומדות שם נשים חלוקים, אתם יודעים, רטובים עם צינורים, מסתכלות עליו כולם, הוא נכנס שם, מיסו שיינדל. הוא הולך להושיט לה את היד, היא דוחפת לו את היד, מה אתה רוצה ממני? אז הוא אומר, הבאתי פרחים. מה זה הפרחים? שבעה את הפרחים. אז הוא אומר לגברת שיינדל, אני לפני רגע, בטעות, לא, זה היה בלתי נמנע, דרסתי את החתול שלך. אז היא מסתכלת, איזה חתול שלי. אז הוא אומר, תראה, אני מוכן לפצות אותך על החתול. אולי אני יכול לעשות משהו בשבילך. אז היא שאלה אותו לתפוס עכברים, אתה יודע. גם היום, אנשים דורסים חמישה בני אדם, אף אחד לא מביא שום דבר. אז אתה לא עוצר. הם בורחים. לא צריך להביא פרח יותר. איתי, פלאות. פה אתה פלאות, לא פלאות, נכון? איתי. אין לנו פה עוד בלילה. אולי עכשיו. או פפיר? עכשיו, מה אתה רוצה? אופה. מה שאתה רוצה. כן, אז... חיפשתי לפחות מלחין אחד יקה. מצאתי את דניאל סמבורסקי, שלא נולד בגרמניה, אבל גדל שם. אז בואו נשאר את דניאל סמבורסקי. זה מרב פלוגות נשי עליהם על גרם, אל אפל עבדי המשמר האחרן. הלכה הלכה פלוגה בלילה ושרשרת, הלכה פלוגה צדד להשפלה מגן. ומשורי הרייך, פקיענו לסדות עליכם הרחבים, את שלום המחרשה שרים לך בחורייך, היום הם לך נושאים שלום על הרוחים, פלוגה, אני בהר פלוגה. שם ישנו עבר, שם יענו הפושים, השיר הזה הייתה בעיה בבית הראשון, אנשים לא הסכימו לשיר אותו כי הם חשבו שחכי לנו ארצי במשעולי הרייך. ועוד שיר אחד של דניאל סמבורסקי, שיר מתוק ושקט, אני אשמח לשמוע אתכם. תמיד אמרו און וגרוסיים, תמיד אמרו מה זה יקי, איך הם מדברים? אני לא רגיל שהקהל בגב שלי, אני מתנגד. זה היקים אומרים, שאין הריקן כאן אף אין סיפים. במחילה, איך לא נחו את זה? כולם מבית טוב. חוצה לארץ בעיר ברלינה להיות את גננת יפה ופן סוגה סטודנט צעירת לאהובת אותה הרבה אחרי אחת שנה להיות את להם בת יפה אחרי אחת שנה להיות את להם בת יפה זה שיר אני וחברים שלי סטודנטים, נשאיר יחד בברלין, וככה אנחנו ללמוד את עברית. אני לעמוד פה כבר 7.5 שעות. זמן מחלקה אומר, גפיר אחר מחליף אותי מהר. זה הגפיר? סוף סוף. זה, כן.
כבר נולד לו בינתיים, לא ככה בזמן אני פה. גפיר אחר לא בא, הוא אומר, הוא צריך ללכת בחופש. אני פה עומדת ועוד מעט לילה יורדת. אני לא רוצה לעמוד את כאן עד אין סוף. זה כל מיני שתי פארה, זה לא בא בשאלה. בהתחלה אני בכלל לא רוצה להיות את גפיר במשטרת ים שופים. בהתחלה אני רוצה להיות את חייל בפלמח. אני הולכת לדבר עם מפקד של פלמח, ושם יש קומיזיה. שלוש קצינים וחיילת אחת, והם לשאול הרבה שאלות. אני לענותת והם לצחוקת. אני לא אוהב אם לצחוקת עליי. בהתחלה הם שואל אותי אם אני רוצה פלסטינה הופך מדינה של יהודים. אני אומר, אין לי משהו נגד. הם שואל אותי אם אני לראות את מישהו הולכת בחושך, מה אני שואל כדי אני יודע אם זה אויף או חבר. אני אומר, זה לא קשה לראות את הרבר בחושך, כי הרבר לובשת תמיד זילה לבן. הם נשאול אם אני רואה דמות בחושך, דמות, זה קונטור, דמות של איש, מה אני אומר? אני אומר, עצור! וכפום בוש עודר יורה שיס! הם נצחוקת כל כך חזק, חיילת נופלת על רצפה. בסוף הם שואל אם אני מוכן נותן נפש שלי בשביל מדינה של יהודים. אני אומר, צריך להתייעץ עם זה למה אשתי. והם נצחוקת. המפקד שואל, אם זלמה אומרת כן, מה אני אומר? אני אומר כן, כי כאן חיים לא כל כך עושים טוב בשביל נפש. ואם מדינה של יהודים צריך נפש כזה, נא ביטה יכולה לוקחת. הם אומר לי, אני הולך יותר טוב להיות את גפיר במשטרת ים שופים. אני כבר לא צעיר, אז אני אומר, מסכים, והנה אני פה. בחוץ על הארץ, בעיר ברלינה, להיות את גננת יפה. ובן סוגה, סטודנט צעירת, לאהוב את אותה הרבה. אחרי אחת שנה, להיות את להם בת יפה. אחרי אחת שנה, להיות את להם בת יפה. בוא, אני חושב באים להחליף אותי. תודה. יואי, אחי פרידלנדר, ממש רובה אמיתי הבאת. איפה מצאת את זה? זה... אני יגר מייסטר. שצייד. אתה יודע, עם הכובע היפה הזה, סיפר לי דייב רוטשילד, סיפר לי סיפור אמיתי. הוא אמר לי, ככה זה היה. הוא פעם נכנס בבוקר לאתרה, וישב, זה היה חורף, אז הוא לקח את הכובע שלו, והוא שם על הכיסא לידו, כי אף אחד לא ישב. אמר, בא דוקטור שלזינגר מהקונסרבטוריום, יושב על הכובע. אז דייב אמר לו, אתה יושב על הכובע שלי. אז הוא אמר, אני לא ידעתי, את רוצה כבר ללכת. איך תבנה מדינה? גד ליאור, עיראקי שמדבר גרמנית. יש כזה דבר? תעזוב את הטלפון, מה? בואו, מי יתקשר אליך לכאן? חופשים אותי מהמערכת. בואו, תקבל סקופים אצלנו פה. כתבתי להם, אני בסיפורי יקי, מפה אין טלפונים עכשיו. כן, אז יש דבר כזה. קודם כל, אמרתי כבר שהיקים הם עם צנוע במיוחד. עכשיו בחדשות נמצאת אירופה עם המשבר הקשה, הבורסות נופלות, גם הבורסה בתל אביב היום היא קצת עלתה, חלקית. אבל את הבורסה הזאת הקימו בשנת 1935 יקים. כולם יקים, רק יקים. הם, למעשה זה סיפור מאוד מרגש, כי הם הבינו כבר מה קורה בגרמניה, והם העבירו לארץ, משם שלחו לכאן, וזה הגיע מכונות לייצור בכל מיני מפעלי תעשייה, אבל לא היה להם כסף, שם לא יכלו למכור, לא יכלו להעביר כסף באותם ימים, ואז הנפיקו לראשונה במדינת ישראל אגרות חוב. הנפיקו אגרות חוב, ואז הגיעו אותם יקים לפה, אנשים ידועים, אזכיר כמה שמות, לאו פויכטפנגר, מקס ולאו קולנשר לאונברג, משפחת יפת, הידועה, ארנסט יפת היה אחד מהאנשים, אולי לא כדאי להזכיר, שלום דורון, ואחרים אגב, אם אני לא טועה, ירושלמי,
ואחרים. והם הגיעו, והתברר שבארץ אין מה לעשות עם אגרות החוב. צריך להקים בורסה, צריך להקים. הקימו את לשכת החליפין לניירות ערך בתל אביב, היא התכנסה כל יום שעה, אבל לא מצאו אף אחד שמבין הרבה בבנקאות ויכול לנהל את זה, חוץ ממורדכי פנחס חסון, מה אפשר לעשות צרה גדולה עיראקי. ומה עושים? בס מחל ויץ. אמרו לו, היה חסון, פלאישט קנזין ביסם דויטשלרן. הוא ענה להם בעיראקית, בבקשה, בבקשה. במשך חודשיים אדון חסון הלך ללמוד גרמנית, לא היה מכון גתה, הוא ישב יום יום עם שניים מהבנקאים האלה, אני כבר עשיתי תחקיר שלם על אותו עניין, על אותה תקופה, ולמד גרמנית על בוריה, שעד כדי כך שלפעמים הם אמרו לו ויפשטין זה ניש, כי הוא למד חלק מהמילון, מילים שבכלל לא משתמשים בהם בגרמנית, וכך במשך, שימו לב, 18 שנה, החל משנת 1935 ועד לאחר קום המדינה, 1953, התקיימו כל הדיונים וכל העסקאות בבורסה העיקרית בתל אביב, הבורסה של היום, שעדיין נקראה תחילה לשכת החליפין לניירות ערך, בשפה הגרמנית. והכל התנהל בגרמנית, וי קאופן, וי פר קאופן, הכל היה בגרמנית, כשאת הכל מנהל עיראקי. אגב, אלחזון, תמיד, בכל יום, היקים אמרו לו, האופטנטיש מוס אין גזוז די. לקחו בקבוק אחד גזוז ונתנו לכל אחד רבע כוסית כזו, אפילו פחות, אם זה 12, בתחילה ושמונה, אחר כך עדו 12 איש, כל האנשים שהיו שם לידיעתכם הקימו את כל הבנקים בישראל. כל הבנקים שקיימים היום, הראשונים שהקימו אותם היו יקים, אחד מהם לצערנו גמר לא טוב, ברח מהארץ, השאיר כל מיני חובות, אבל כל היתר הם אנשים טובים מאוד, ואם אני באותו עניין מדבר, חיפשתי בימים האחרונים, הסתכלתי, אני רוצה לומר לכם, יש גאווה גדולה מאוד ליקים גם מתחום, שאולי אף אחד לא חשב עליו. אין כמעט בכלל יקים בבתי הסוהר וגם לא היו. אין עבריינים יקים למעט בודדים שאזכיר את שמם יורם לנדסברגר, שהיה יקה, גד שץ פלוג שהיה לי האי כבוד לראיין אותו בכלא בקאסל, הוא גם נשפט בגרמניה, ישב שם 12 שנה, עלה לארץ מלכאות עלה כשמשחררו אותו וכעבור שנה נרצח בתל אביב כי חזר לעיסוקיו, וכאמור ארנסט יפת, בדקתי, רוזנשטיין הוא לא יקה. גם לא מולנר. לא, אז אולי במשפחה הזו שמה שהסתבכה עם העיריות והפיצוצים, על ברון, גם לא יהיה, לא שלנו, גם לא שלנו. גם הבוטבול לא. גם הבוטבול לא שלנו. אפילו לא הוורג'ין. עכשיו תיזהר כשאתה יוצא לרחוב. טוב, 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 את המכונית מתחת. ראובן מרחב, גם אתה מכיר איזה עיראקי שלמד גרמנית, אבל לא על זה רצית לדבר, כי זה הכל סודי אצלך. אפשר להוציא מהאיש הזה שום דבר. אז רצית לדבר על הדברים שלא דיברו עליהם, אבל אצל היקים זה עבר. לא היה ארון. אני רציתי קודם להזכיר כמה דברים. הוא פתאום מתחרט. רציתי קודם להזכיר, כן. גיאור נתן לי ככה איזו זריקה קטנה. אי אפשר לתאר את המודיעין הישראלי בלי יקים. הם היו אנשים בעלי גישה רב-תרבותית, ואי אפשר לעשות מודיעין בגישה רב-תרבותית. אם אתה לא יוצא מהקופסה שלך מבחינה רב-תרבותית, אתה נשאר שומר שדות. ומניחי היסודות למודיעין ולשירות החוץ, מ-21 מנכ"לים של משרד החוץ, 10 היו יקים ובני יקים. מהמטה הראשון של המוסד, היו מ-10 אנשים, היו 7 יקים. ראשי שירותי הביטחון בהתחלה, כולם יקים. ואני רוצה גם להזכיר, בהזדמנות זאת, שפעם ראשונה כשיצאתי לחוץ לארץ, זה היה באתיופיה ב-67, אני הייתי, כשאתם מתארים לעצמכות די צעיר, מאוד נרגש לעניין הזה, אנחנו טיפלנו אז בדברים שנגיעים לים האדום ולסודן, מפני שישראל לא היה אז טרח מטוסים שיכול להגיע לבאבל מנדל, למיצרים, וכל הנפט שלנו הגיע אז מאיראן, דבר שנראה הזוי היום, וחשבתי
חשבנו שבעת צרה אנחנו צריכים אפשרות להנחית מטוסים במקום קרוב, זה היה קומן אתיופיה, ובנינו מערך שלם לעניין הזה. אבל כשנכנסתי לחדר של מה שהיה אז ראש הסטיישן, ראש השלוחה, הייתי בחור, הוא היה בוגר ממני 15 שנה, נראה לי קשיש למדי, בחור שנראה מוקפט לגמרי בלבוש, והסתכל עליי, אמר רובן, אני הייתי צריך את סגנו, אני אהיה כעיראקי. תדעו לכם שאצל העיראקים יש תכונות מדהימות של יקי. הם מסודרים, הם מוקפדים, הם דור שלם של מנהלי חשבונות, אנשים שניהלו את ה... הוא היה חשבון הכי טובים גם היום בארץ, הם עיראקים. את המנדט הבריטי ברכבות העיראקיות. כל הדברים האלה זה הכל היו עיראקים. אני רואה לנגד עיניי את הדמויות האלה עם השרבולים ועם הצמיד הזה של השעון כדי שהשרבול לא ייכנס להם לתוך הדיו וכו' וכו'. אז צריך להזכיר את הדברים האלה. דבר אחד, הזכיר קודם שוקי שהיקים היו בפוליטיקה. בפוליטיקה הם היו מפלגות לוויין, הם אף פעם לא התעסקו בדבר הזה. הדבר המקסימלי שהם עשו בפוליטיקה זה שבין חיפה והדרום היה ריב בין עלייה חדשה ומפאי, ועד היום העניין הזה לא נסגר סופית בין הסניף של היקים בחיפה ובין הדרום, אני מקווה שגם זה יסתדר פעם. אבל אני רוצה לחזור לסיפור, ואני אספר סיפור מרומז. יש לי קרובה שיש לה משפחה בארצות הברית, ואני הייתי פעם אמור לבקר שם מישהו, והיא הציעה לי ברוב טובה להתאחסן בבית של אמא שלו, משהו כזה. ויום לפני שנסעתי, אמרתי, בסדר, אני אשקול את זה, כשאני אבוא לשם אני אראה, אני לא רוצה להטריח על האנשים וכל הלאה. אז היא אמרה לי, בכל מקרה, אתה יודע מה, אני רוצה עוד לדבר איתך. יום לפני שנסעתי, היא הייתה את עצמה אליי באופן בהול, לא רצה לדבר בטלפון, ואז היא אמרה לי, תשמע, הקרובה שלי הזאת, אתה יודע, יש לה חברה. אז אמרתי, בסדר, אז מה? אמרה, אתה לא מבין, יש לה חברה שהיא עכשיו גם גרה איתה. אז אמרתי, אז מה? אז היא אמרה, אתה לא מבין, החברה שלה גרה איתה והן כמו בנות זוג. אז אמרתי, אז מה? למה אמרתי אז מה? מפני שבדונמים שאני גרתי בהם, באדר הכרמל, היה שני רחובות מצד ימין למעלה, היה זוג של בחורות, היה ימינה למעלה, היה זוג של בחורים. באבונותינו, אני לא רוצה פה, יש פה אנשים שהם שומרי מצוות, אבל היקים היו אנשים טובים, לא כולם היו קדושים, והיו גם מה שנקרא משולשים עם פרוינדינים, וכולם ידעו מזה, ואף אחד לא עשה מזה עניין. אף אחד לא עשה מזה עניין, ואנחנו גדלנו בעסק הזה בסובלנות, ולא צנעת הפרט נשמרה מאוד. ובמובן הזה אני חושב, הלוואי, הלוואי על כל קהילות ישראל. אני חושב שפועילנה רצתה להשלים בעניין הזה, מפני שיכול להיות שבירושלים עשו את זה אחרת מאשר בחיפה, אבל זה אני עוד לא יודע. אני לא פה, אני יכולה להשלים, אבל מאחר ואימא שלי נמצאת פה בקהל, אז עדיף שלא. מה שכן, בכל אופן, אימא תסלחי לי. רגע, מה זה קשור לאימא שלך? לא, אני אגיד לך, אילנה, לא, אני אגיד לך. בוא לא ניכנס לזה. לא, כי אנס, את יודעת, אנס, השכן שלנו, הוא בא לרופא והוא דיבר, אתה רוצה לרופא, שאל אותו, אנס, אז הוא אמר לו, יש לי משיכה לכפרים. אז אתה יודע, אז אנס אמר, יש לי משיכה לכפרים, והוא שאל אותו, יש עוד מישהו במשפחה? אז הוא אמר, כן, הבן הצעיר שלי גם נמשך לגברים. אז הוא שאל אותו, איך זה קורה? אז הוא אמר, גם הבן הגדול שלי נמשך לגברים. אז הוא אמר, אף אחד לא נמשך אצלכם לנשים, אז הוא אמר, אשתי. אמא שלי. אמא שלי יכולה לספר לכם סיפורים על מה שקורה. בכל אופן, אמא שלי, למשל, אנציקלופדיה מהלכת למה שרובן מקודם תיאר בתור המשולשים והמרובעים והפרוינדינים וכולי. והאמת היא שבאמת, בניגוד למשפחות פולניות שהדברים האלה הם טובו, אנחנו גדלנו בבית מאוד ליברלי, וזה באמת זכות האווירה שהייתה חופשית, בדיוק כמו שרובן אמר. זה היה דברים שהתקבלו כמובן אליהם, ובהחלט ברוח מאוד טובה. לא עשו מזה עניין. לא עשו מזה עניין. יש לך מזל שאת נשואה הרבה שנים בלמה אחרת. אורי, אתה, כשדיברנו פה על ללמוד שפה,
אתה בכלל למדת השפה בצורה אחרת, פתאום יום אחד התחלת לדבר צרפתית. הסיפור היה כזה. אחרי שלמדתי ולמדתי ולמדתי שטנדלס גרמייס, וכולם רופאים וגם אני רפואה, נמאס לי. נמאס לי כי היה לי גדנה בעורף, והייתי ספורטאי וכולי. הלכתי לחיל האוויר, עברתי קורס טייס, כעבור שנתיים וחצי מכרו את המוסקיטו המהולל, דו-מנועי. במקומו עברנו לטוס במטוסי קרב מוסטנג. ולמוסטנג הטיפש הזה יש מנוע אחד, והוא נשרף. ובניסיון נחיתת אונס, כופפתי עמוד חשמל שלא ראיתי, והתפרק לחתיכות. הכל התפרק, כולל הראש. וכעבור 10 ימים שהייתי בעולם הבא, התחלתי לדבר צרפתית. וזה בכלל לא היה מובן, ואימא שלי האלמנה, ואני בן יחיד, חשבה שהיא מתה. ואז כעבור שנה נזכרה שבאונייה ארצה לקח זוג צרפתי צעיר שרק ניסה ומאוד התאהב בילד הבלונדי הקטן היפהפה הזה, והם שיחקו איתי והם ביקשו אותי לתייג איתם לסיכון, והוריי שראו שהם בסדר נתנו אותי להם, וכשירדתי מהאונייה ידעתי 12 מילים בגרמנית ו-12 מילים בצרפתית, ומכאן הצרפתית שדיברתי כשהתחלתי לחזור לעולם הזה. רק עוד הערה אחת, שאני לא רק אספר על עצמי בצניעות כמו רחל, ואני אזכיר שברמות השבים גרתי במשק של שטייניץ, והדוד שלי הוא הסבא של שר האוצר. אתה יודע, רק שלא תספר. אולי כדאי להזכיר את זה פה. כן. אבל אורי, כשלא תספר על עצמך, היה שופט כדורגל בירושלים, הוא היה כוון יקה. והוא פעם, אתה יודע, עמד ליד הקו, והיה איזה שער מאוד חשוב, הוא פספס את הדגל ולא עם את הדגל. היה לו בירור בוועדת השופטים, והם אפילו לא רצו לדבר איתו. אז הביאו את נפתלי איתן, הבינלאומי, הוא ייצג אותו. והוא עמד, אתה יודע, בחוץ ככה, עם התסלוקת הזאת, כל היקים היו עם שער משהו כזה לאחור, והוא היה במתח מודי להשם, סיגריה מסיגריה. לא מסכים שמות אמרנו פה, היו כמה יקים. ואיך שיצא נפתלי איתן משם, אז הוא שאל אותו, נו נפתלי, מה אמרו עליי? אמר שום דבר. אמר, לא דנו בעניין שלי, אמר דנו, אבל לא אמרו כלום עליך. אמר, איך זה יכול להיות? אמר, אותך לא הזכירו, אבל את אימא שלך. מיקי, החבר שלי, רצית לספר על החבר שלך, נכנסת לאווירה. אני מנצל את הטקסטיל שמפו הזה לצרכים מגונים של הבדלים בין אוסטרים לגרמנים, או גברת וינאית אחת ואדום ברלינאי, אבל כדי לא להתחיל מהסוף אני אתחיל מהאמצע. עכשיו שומעים? כן. תודה. בכל אופן, אמי ב-1940 או אולי אפילו 39 פגשה לקוח חדש. הייתה לה סוכנות פרסום, והאיש בא לקבל עצה. הוא סיפר שהוא עובד כמהנדס טקסטיל בעת הקורדנה, וכשהוא המציא את כתביסה חדשה, שאין כמוה לעדינות, ויש לו בעיה. הוא מבין שיכול להיות שהוא יציג את המוצר הזה בשוק, הוא ייקשל, ואז הוא איבד שני דברים, גם את הכסף שלו וגם את המשרה שלו כמהנדס בעת הקורדנה. מצד שני, אם הוא ייתן את הנוסחה שהוא המציא למפעל, הוא לא יראה מזה גרוש. מה הוא מבקש? שבמיתר המסורת של המקצוע שלה, תמציא שם למוצר, תצייר לו אריזה, ואם אפשר גם תמצא מישהו שיקח על עצמו את השקת המוצר לשוק בשנה הראשונה. כעבור שבוע הם נפגשו שוב, ואימי אמרה לו, תשמע, היות זאת דווקא עדינה שמיועדת לכביסה, אז נשתמש בחומר העדין ביותר שמוכר לנו לרחצה, שהוא שמפו לשיער, ונצמיד אותו לטקסטיל שזה בדים.
והנה יש לנו טקסטיל שמפו. ביחס לאריזה אני מציעה לך את הציור שצייר הצייר דוד שניאור. רואים בו ילד קטן בחליפת צבר לבנה, ולא רק שאנשים נמשכים לתמונות של ילדים, אלא שאנשים יודעים שבגדים של ילדים מתלכלכים מהר, במיוחד עם חליפת צבר לבנה. טוב, אומר יש לך עוד להוסיף. דבר אחרון אמרה לו, אני גאה להציג בפניך את הדוקטור זיגפריד מיכלס. האיש הוא בעלים של חברת הפצה בשם מרואית, שמגיעה היום כבר ל-70 חנויות מקולת, ותגיע קרוב לוודאי תוך שנה ל-100 חנויות מקולת ופרפומריות. אבל לא זה הדבר החשוב. הדבר החשוב הוא שאתה יכול להיות סמוך ובטוח שעל כל אריזה שיהיה כתוב בעליה 500 גרם משקל נקי, יהיו לפחות 510 גרם. כי זה סוד המסחר ההוגן, וכך עוד שם לקוחות. האיש פרש מהתקבולה כעבור שנה, והקים חברה בשם Near East Chemical Association. ראשי התוות שלהם נקע. עכשיו אני אלך קצת אחורה, ואני אעצור בעיירה האוסטרית בשם קלאגנפורט, שבכפר קטן לידה בשם גרצ'ה, סיפרה לי אמי, שבשנת 38 היא נכנסה למה שהיום היינו קוראים דיסקוטק, אולם עקודים, רק בגלל שירד גשם בחוץ וחיפשה מחסה. הגש אליה בחור גרמני גבוה, הזמין אותה לרקוד, והיא אמרה לו שהיא לא רוקדת גרמנים. הוא אמר לה, גם אני לא רוקד עם גרמניות. והיא אמרה לו, מה אתה מזיין את השכל עם המבטא ברלינאי שלך? שזה ביטוי שהיא ודאי לא השתמשה בו, אבל משהו בכוונה דומה. ואז הוא הפתיע אותה ואמר לה, הגרמנית היא ברלינאית, אבל בשבילה אין יהודה אוס פלסטינה. הוא נשלח לייבא פרודוקטים מאירופה הישנה לפלסטינה הלאומה מצלחת. ופגש אותה, ואז הם רקדו עד אור הבוקר, ואז הוא הציע לה להתחתן. עברה עוד חצי שנה עד שהגיע לפה, כי תחילה הייתה צריכה להפגיש את הוריה עם אוהב. כך שיהיה ברור שהמחור המשוגע יחזור מרחם מהישימון הפלסטינאי לאירופה. יחד הם הקימו את פרסום אופי. עכשיו למה אני אמצא את כל ההקדמה הארוכה הזאת? כי באים ואומרים לי בקרב אתה יקר, ואני אומר אני לא יקר, אני חצי יקר. לאבא שלי היו תכונות כגון אור ומוסיים, בדיוק בזמן, אבל אמא שלי הבינאית הייתה עסוקה תמיד בשאלה בויסמן קליינת תשא. והיא תמיד התעסקה בזה בשעה שהוא המתין למטה עם המכונית שצריך לנסוע לקונצרט שיתחיל בעוד 5 דקות והיא חיפשה את התא שלי. הייתי מציין עוד פרט נוסף שיפתיע רבים מכם במיוחד האנשים שחזרו מן העולם הבא. אבא נפטר ב-65, אמא נפטרה ב-84. עשינו לנו מנהג, מנהג לא כל כך אלגנטי אבל בכל אופן יעיל, אנחנו מבקרים אותם ביום האמצע משותף. שניהם קוראים בבית הקברות בחולון, אבל כאן נתקלים ההבדלים הגדולים שנשארים גם לאחר המוות. כשאנחנו מחפשים את הקבר של אבא, תוך 30 שניות הוא מתייצב ואנחנו עומדים שם על ידו ושותקים. לפעמים לוקח לנו שעתיים לחפש אחר כך את הקבר של אמא, והאישה הזאת שלא הפסיקה להתרוצץ עד היום לא נמצאת. אני מסיים בדרך כלל הסיפורים שלי בפסיק. ויחין פרידלנדר, עכשיו עושים עסקים, סוף סוף. מסתדר שם, וזלמה לא אוהבת שם גם. עכשיו זלמה ואני לגור בדירה קטנה בבן מיימון שטראסה. רק חדר אחת, אבל קרוב לכל מקומות חשובים בירושלים. קפה הטהרה, פרפמוריה ליסנר, מכבסה של דוקטור מוך, ועוד בתי ישק. וגם רחוק מבקעה. שם יש הרבה, איך אומרים זה, שטאו, אבק. אפק.
אני לא יכול מוצא עבודה כמו יורסט, אז אני מנסה לעזות עשקים. בעצם תמיד רציתי להיות איש עשקים. בזמן האחרון אני פותר פרובלם גדולה וגם עושה ביזנס. אני חייב מוכר פסנתר שלי. בברלין לכל יהודי היה פסנתר בבית. זה טוב לחינוך, וטוב יש מוסיקה בבית. לבר מצווה שלי אני מקבל פסנתר קטן, זיילר, פירמה טוב מאוד. כבר אחרי חודש אחת אני לומד לנגנת. אומרת אמא שלי, אמא, כיתון שלי, כמו של הוברמן. ואני לומד לנגן הרבה מאוד. בברלין הפסנתר עומדת בחדר מיוחדת שלו, וגרצ'ן, הדינסטמצ'ן, מנקה כל יום אבק. בירושלים, חדר קטן מאוד בשביל זלמה ואני. בהתחלה אני חושב אפשר לזים פסנתר בחדר, אבל זה לא נכנס בדלת. זבלים קורדים לא מצליחים דוחף אותו בדלת. וזה עושה לי לייט. אני מתעצבת מאוד. הם להביא פסנתר בזמן של מיטה צלב. וזלמה לא רוצה הם לעשות רעש. ואומר להם לחכות עד שעה 4 אחרי הצהריים בה. וזבלים מדברים איתנו בקורטית. אני חושב, הם מקלל אותנו. הישראלים אומרים להמית את שלף, שלף שטונדה. זה עושה אותי לצחוק, כי זה לא נכון. אחר כך יש לי רעיון מאוד טוב. אני חושב, אפשר לעשות חור בקיר, רק בשביל, איך אומרים זה, קלוויאטור. אז פסנתר עומדת בחוץ, אבל קלוויאטור שלו בתוך חדר מקלדת, כן? ואני יושב ומנגן מוזיקה בבית, אבל זה מה אומר, אלוהים תשמור, לא לעזות חור בקיר, נכנס אבק בחדר וגם גשם. אני להבין שאין ברירה כי צריך מוכר פסנתר ואני אצגוף מאוד. שכן שלנו אחת, עיראקי כנראה, אומר, הוא רוצה לקנות, אבל פסנתר זקן מאוד. אני יודע, הוא שווינדלר. פסנתר שלי פירמה טוב מאוד, ואני מבקש 2,000 לירות. שכן צוחק ואומר, פסנתר לא שווה איזה כסף, אולי 100 לירות. אני אומר לו, תודה, לא תודה. עובר כמה ימים, אולי חודש, ואז מגיע בן דוד של שכן, והוא אומר, הוא מוכן לקנות פסנתר ב-2,000 לירות. אבל הוא לא משלם לירות, הוא נותן במקום פסנתר 2 חתולים סיאמזים. פיטר. כל חתול, מי האופוצי? כל חתול עולה 1,200 לירות, אז אני לעשות עסק טוב. אני מוכר לו פסנתר מהר, לפני הוא לוקח מילה שלו בחזרה ואומר, הוא קונה ממישהו אחר. בהתחלה אני חושב חתולים לא צריך אוכל, הם רצו עכברים. אבל הם חתולים סיאמזים ישראלים. לשבת כל היום ולא לעשות כלום. אני רוצה מישהו קונה אותם, כי כל יום הם אוכל ב-10 לירות. וזה מה לעשות חשבון. אחרי 200 יום אנחנו מתחילים דפיציט. תודה. אנחנו נשאיר שיר על עסקים, אבל לפני זה החתולים והליברליות. אז קוראים לי חבר ש... חבר שלי שהוא וטרינר, סיפר לי שהוא זמן ל... גברת יקית אחת כדי לטפל בחתולה שלה. אז הוא הגיע לשם הביתה, והחתולה עייפה קצת וחסרת אנרגיות, ואפילו היא שמינה. הוא בדק אותה היטב, לחץ פה מששם, הוא אמר, גברת, החתולה שלך בהיריון. אז היא אמרה, אבל איך זה יכול להיות? היא כל היום בבית? ואיך שהיא מדברת, חתול גדול וגברי צועד פנימה מהמטבח. אז הוא שואל, רגע, ומה זה? היא אומרת, אחתם, זה אח שלה. אם אנחנו מדברים על עסקים, הנה יהיה כאחד שעשה עסקים טובים. זה הכל התחיל בפינה של רופא למדיצינה, יום אחד נשאר בגול הנשמה. הוא חיפש פשוט פטנטים, איך למשוך אל הפציינטים, ובסדות נשתה מחוכמה. מודעה גדולה הכריזה על הפסיכואנליזה, ומיד עשה זהב מכל אובייקט. כי כמה שכל נורמלי הוא בעצם טרנלי, ושכל אדם בריא הוא קצת אפקט. הול דוקטור פויד,
עולם כוחוי, כל אחד תצחיל אחרינו פנוי, כי גול אגו סקסואלי הוא קצת בלי או אנלי, שישכב על הסבא וידבר. אם אתה אוהב את אמא, תשלם לי מקדימה, להוציא לך את אדיפוס קומפלקס. אם אתה מזל טוב אבא, בתינוקת אל תיגע בזכור, כי כבר בגיל שבוע יש לה סקס. אם חסר לך סטיספקציה, זה עניין של סובלימציה, נעורר בך את היצר הנרדם. ואם את אוהבת מין, אז חושנה שפה עלינה, אם תהיי טובה, אז הטיפול חינם, אפשר להצטרף. עוד דוקטור פרויד, עוד דוקטור פרויד, רק התגילי קלענו את הסוד. התפשטו אקסיביציונים, נעשה מכם מיליונים, העיקר של הצ'קים יש פיצוי. בתנ"ך ובהומרוס הוא חיפש רק את הארוס, ובכל חלום גילה את הסימבול. כשסיפרה מתוך שמענה שחלמה שוב על בננה, הוא היכה אותה כי הוא הבין הכל. אך הוא לא עבד לבד לו, כי גם רורשך, יונג ואדלר, אז הרחיבו את הביזנס כל העת. ובדור של הבלוטינסים אז הופיע דוקטור קינסי ועשה לו את השטגר באמת. או דוקטור פרויד, או דוקטור פרויד, פסיכולוגיה זוהי המצאה פצצה, מרפלקסים וקומפלקסים לכולנו יש פרטקסים, דהיו המוטורי המושלם, מפריג'ידים ופריג'ידו לכולנו יש כבר וילה, בזכותך הדוקטור זיגי זיגי פרויד. אנחנו מגיעים לך לסיבוב השלישי, כל מה שלא דיברנו וכל מה שלא סיפרנו. אתה רוצה לספר על אחרוני הישרים, ראשוני הישרים, איך פספסת מניות, ובכלל, מה הקשר שלך לאיינשטיין? אלברט איינשטיין, הגדול, הידוע. סיפור ארוך, אז יש לנו עד 10, נכון? לא, עד הבוקר, אנחנו יודעים, עד תפילת שחרית. לא, זה נעשה אותו קצר. קודם כל, משפחת אבי המנוח הייתה ממש השכנה של אלברט איינשטיין בכפר קפוט שליד פוצדאם בגרמניה, קרוב לברלין. אגב, הייתי שם ממש לפני 3 שבועות בבית הזה, לא נספר פה כי זה לא כל כך שמח, את הבית לא קיבלנו, זה 2 בתים בחדרה. גם העזתי הפעם ו... דפקתי על הדלת ופגשתי את מי שגר בבתים האלה שנשדדו מהסבא והסבתא שלי, אבל הוא באמת היה שכן של איינשטיין. זה הקשר לאיינשטיין. אני גם מאז אוסף כל מיני דברים שקשורים לאלברט איינשטיין, חבל שהוא היה פעם נשיא. בטח היה נשיא יותר טוב מאשר הקודם. בכל מקרה, אבי שעלה לארץ, מהר מאוד אחר כך הוא התחיל לעבוד בבית החרושת טבע. היום קוראים לזה החשב, הוא היה איש הכספים, הגזבר, החשב, כל מה שקשור בכסף היה הוא. הרבה שנים, הרבה מאוד שנים, בעצם מתחילת שנות ה-40 ועד סוף שנות ה-70, אבי ניהל את כל הדברים. אז קודם כל סיפור יקה, כשאבי היה כל השבת, הוא אומר, הביא אליו את העבודה הביתה, אגב, שעות העבודה שלו היו בערך 7 בבוקר עד 11 בלילה, בימים הקצרים. הוא היה עובד כל היום, עובר על מספרים. אני הייתי שואל אותו, אבא, מה אתה עושה? הוא אמר, אני מחפש חסר גרוש. אמרתי לו, מה, שים גרוש בקופה ונגמר. אם לא נדע לאן הלך הגרוש, מחר ילכו 1,000,000 לירות. זה אבא יקר, וכל השבת התבזבזה, אגב, הוא תמיד מצא את הגרוש. איזושהי פינה בחשבונות. אבל אבי היה יקה, ויש בזה דברים שמחים ודברים עצובים, כי אני כנראה היום הייתי שולח את הנהג שלי היה מחכה בחוץ, ואולי הייתי מגיע לפה באיזה רולס רויס, אם אבא שלי היה אומר כן, כי הציעו לאנשים המייסדים של טבע מניות. אמר לי אלי הורוויץ, אם אביך היה אומר כן, אני אמרתי כן, הוא אומר, היו לך עכשיו 1.9 מיליארד שקלים. אני מצטט את אלי הורוויץ, אפשר לשאול אותו, הכיר היטב, תבין. כשהציעו את המניות, אבא שלי אמר, ניין דנקן, אני מקבל פה משכורת, אני עובד במשכורת. אמרנו, יקד פוץ, סליחה.
מה עליו? למה? אני כתבתי לו מכתב ידיעות אחרונות על חצי עמוד פעם, כשטבע קנתה את החברה הגדולה ביותר בארצות הברית, חברת התרופות הגנריות, והפכה להיות טבע, היום גם, היא עוד יותר גדולה. חברת התרופות הגדולה ביותר בעולם, היא יושבת פה אגב, התחילה בירושלים בבית וגם. אז החברה הזאת, יכולתי להיות אחד מהבעלים של חלק ממנה, אבל אבא רצה לעבוד במשכורת. עוד עניין בעניין הזה, יקד גם תמיד חושב על איך פותרים בעיות. כשהיה מצור בירושלים, אתה שומע שוק, אתה יודע איפה ייצרו את, את התרופות? אצלי בבית. זאת אומרת, אני הייתי עדיין לא בסביבה. אחותי שיושבת פה בקהל, שולה, כבר הייתה בת כמה שנים בודדות, לא נגיד בדיוק בת כמה, אבל זה היה בימי המצור, אי אפשר היה להגיע לבית וגן, אבא שלי הציע, בואו אליי הביתה, גרנו בגן רחביה, העבירו את המכונות לייצור כדורים, לייצור תרופות, עד עוד לא היה בית חרושת כזה גדול, אלינו הביתה, היה לנו גם מין בייסמנט כזה מרתף, אמי המנוחה הייתה פיזיותרפיסטית ונתנה שם את השיעורים, אז שם היה בית החרושת טבע כמה חודשים אצלנו בבית ושם ייצרו את התרופות. תראה איזה פספוס. בית החרושת היה אצלי בבית, אבא שכן של אלברט איינשטיין, כמעט נשיא המדינה, מציעים לו לקנות מניות, ואני שכיר בידיעות אחרונות. אני אגיד לך, זה לא כמו שאתה עושה את זה. אתה יודע, אתה עושה את זה כמו יקר. ברצינות, קודם כל אני אגיד לך, התרופות שייצרו אצלך בבית זה היה גלולות למניעת הריון. והאבא לקח... אגב, הם כבר לא בתוקף. לא, האבא נתן את זה לאמא לנסות, אתה רואה, אם זה היה עובד טוב, אתה לא היית פה. אז זה לא עבד והגעת. עכשיו, אם אתה היית שותף בטבע, אני לא רואה שזה היה כל כך שווה, זה לא, זה היה טבע אחר. אילנה, את תספר לנו על טקס. טקס אכילת הביצה. אוקיי. בקולינריה של היקים מדברים תמיד על השניצל ועל הכרטופת זלת. זה דרך אגב, העניין של השניצל והכרטופת זלת, וזה אני רוצה דרך אגב להתחבר למה שדיברנו בהתחלה, על העניין של ההתאקלמות בלבנט. אנחנו למשל, עד היום, אני לפחות, מעולם לא עשיתי מנגל. אצלי, כשאני יוצאת לחיק הטבע, אני יוצאת עד היום עם שניצלים וכרטופת זלת. ויש לי פה באולם כמה וכמה עדים. הם אומנם למדו לחבב מנגלים, אבל לא בבית ספרי. את מחבבת את זה על המנגל? עכשיו, אז יש את השניצלים ויש את הכרטופת זלת, וכמובן שיש גם וורסטשין וזה סאוארקראוט. אבל לפני שנגיע לביצה, אני רוצה לדבר על עוד מאכל שהוא מאכל מאוד יקי והוא מאוד תמוע, מכיוון שהיקים, אחד מהתכונות של היקים זה להיות מאוד פרקטי. תמיד, אחר כך אני גם רציתי לדבר על החפצים, אבל לא נתתי לדבר על החפצים. את יכולה לדבר על מה שאת רוצה, נזוודה פה. רגע, אבל יש במסגרת התכונות של היקים, דיברו על החריצות ועל הסדר, אבל יש אהבה גדולה לדברים פרקטיים. אני זוכרת שיחות בין הדודות והסבתות. עם משהו פרקטי, שעוד האון פרקטי, שתגס און פרקטי שאיס, אז בכלל לא בא בחשבון. אז במסגרת המאכלים של היקים, היקים נורא אוהבים לאכול ארטישוק. וזה דבר מאוד תמוע, כי אכילת ארטישוקים זה הדבר הכי לא פרקטי שיש. קודם כל, לא אוכלים את כל הירק, יש שריות. דבר שני, למי שאוכל ארטישוקים, יודע שזה הדבר הכי מלכלך שיש. מה שנשאר מארטישוקים זה שריות שאפילו אי אפשר להשתמש בהם, אז זה נורא נורא לא פרקטי. עכשיו, המאכל האהוב ביותר ליקים זה ביצה לארוחת בוקר. זה לא ביצה קשה, זאת לא חביתה, זאת ביצה רכה. עכשיו, הביצה הרכה הזאת היא מקבלת יחס מיוחד, מכיוון שלא סתם שמים אותה באי הבשה, מה שנקרא אי הבשה, כדי שישמר החום של הביצה בטמפרטורה, מפנקים אותה. ומלבישים עליה קובץ סמר המהדרים, ויש להם גם קובץ סמר עם פומפון. ממש כמו שאחר כך תוכלו. ועכשיו, את הביצה, יש שתי דרכים. גד לא מבין מה זה מצחיק. יש שני דרכים. נכון, אתה יום חופרים. עכשיו, כשאתה כבר מסיר את המחמם ביצה ברוב טקס והדר, יש שתי דרכים לפתוח את הביצה. יש מה שנקרא המנהג הברברי, דרך אגב, זה לערוך את הראש של הביצה, והמהדרים, בכדי לא להכאיב לביצה, דופקים עליה,
לכדי מציבת סדקים. ברגע, ברגע שהביצה נסדקת, אתה מתעלף את זה בצורה מאוד עדינה. עכשיו, איך אתה ממליך את הביצה? אתה לא לוקח, לי, בעוונותיי, אתה לי חברה פולניה. עכשיו, כשראיתי אבא שלה אוכל ביצה רכה, אני פשוט משתלתי. אבא שלה לקח את המלחייה, וכל פעם המליח את הביצה מחדש. לא, לא כך אוכלים ביצה רכה. את המלח שמים בצד, בתוך הגומחה של היבשה, וקובלים את הכפית במלח, וכך כל ביצה ביצה הביצה. וזה המאכל האהוב ביותר על היקים. מי שאני לא חושבת שיש פה משפקה שמתווכח את זה בנושא הזה. לחפצים, חפצים אתה רוצה גם את הראשון? אוקיי, טוב, אני כבר בשבום. אז הייתה לנו שיחה על החפצים. על החפצים, אוקיי, בסדר. בעניין הדברים הפרקטיים, עכשיו, לפחות, אני לא יודעת, היקים ברחביה נורא עבור דברים מתקפלים. עכשיו, למה הם עבור דברים מתקפלים, זה אני באמת לא יודעת, מכיוון שבדירות שלהם באמת היה מקום, הם לא גרו במעברות. אז כך, במסגרת הדברים המתקפלים, היה קלאפ בית, והקלאפ טיש, וקלאפ שטולר, וקלאפ ליגלשטיל, והכל היה מתקפל. דרך אגב, זה לא קשור במערכון של המתקפלות מארץ נהדרת. אבל החפצים, גולת הכותרת של החפצים המתקפלים, הגיעה באמצע שנות ה-60. זה היה קלאפ טייבאגן. עכשיו ככה, מי שלא יודע, טייבאגן זה אחד הדברים הכי חשובים בבתים של היקים. נכנסת עקרת הבית, יוצאת מהמטבח, בדרוב טקס והדר, על תה ואגן, ועל התה ואגן, והתה ואגן הזה, היא מנהלת את כל הטקס של התה. עכשיו, קבלת התה המתקפלת באמת הייתה דבר נפלא. עכשיו, אבל החפצים המתקפלים זה לא רק בבית. התאווה לחפצים מתקפלים, למשל, כשיוצאים מהבית, אז אין לך לעקר את הבית היקית, אין לך סל קניות של שוק. דרך אגב, ליקיות ברחביה לא היה דרכון לשוק מחנה יהודה, אבל היה להם מה שנקרא איינקאופסבויטל. עכשיו, האיינקאופסבויטל הזה היה מתקפל קטן, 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 כדי ארנק. וככל שזה היה מתקפל יותר קטן, התאווה של עקרת הבית הייתה בעל סיפה. והחפצים, עכשיו, כשהיקים היו נוסעים לחול, בעיקר בדרך כלל היו נוסעים בשוויץ, הייתה להם ערכה מיוחדת של חפצים שהם היו לוקחים איתם לנסיעה הזאת לחול. קודם כל, היה איזה מין חוט לכביסה, על החוט לכביסה היו עטבים וצפוניים, וכל זה היה מתקפל במשהו איתם. עכשיו, חוץ מזה, היה קולב מתנפח. קולב מתנפח היה חלק מהערכה. אתה תברשת שיניים מתקפלת? גם כוס מתקפלת, אנחנו לפעמים היינו משתמשים בכוס המתקפלת גם ביום. זה ככה הם היו נוסעים לשוויץ. עכשיו, מה הם עושים? כשהם כבר סוף סוף הגיעו לשוויץ, מה הם היו עושים? הדבר הראשון שהם היו עושים כשהם היו מגיעים לשוויץ, הם היו יושבים בחדר והיו שולחים גלויה. מה הם היו מוצאים בגלויה? את הסווטה איסטרליש. אני אומר, את הסווטה איסטרליש. עכשיו, אם היו עושים את הסווטה איסטרליש, אז למה אתם יושבים בחדר עם ג'וג? עכשיו, אבל כשהם היו יוצאים סוף סוף החוצה לטייל, דרך אגב, לכולם היה להם הקל כזה, אבל רק עם שפיץ יותר חד, מה הם היו עושים? הם היו הולכים לאיבוד, הם היו הולכים לאיבוד אחד מהשני, ואז איך הם היו מוצאים אחד את השני? כל אחד, בפסגה של הרחב, היו צוגים, מטיילים בעולם הגדול, תוך יום, ומישהו, אני הכרתי פעם מישהו, אפרופו העניין הפרקטי, שקראו לו יובל, והוא אמר שאמא שלו קראה לו יובל, מכיוון שזה כבר היה כל כך פרקטי, שאתה היו, קלו בשם יובל. את יודעת, עם השם יובל, לנו היה שחרר מייקה, שאמא שלו הייתה צועקת בחוץ, שי! אז הייתה שכנה עיראקית, ואמרה, איזה שם ארוך נתת לו שם. אז היא שאלה, איך קוראים לילד שלך? אמרה, יחזקאל. רובן, אתה רצית רופאים ויקס. אני רציתי דברים שמתחברים לרופאים. קודם אני אגיד מילה על טבע. יצא לפני כמה חודשים ספר שנקרא
אבא טבע, שכתבה גברת בשם נעמי ישחר, שהיא הבת של דוקטור גינטר פרידלנדר, מייסד טבע, היום את כל דבר אומרים מיתולוגי, אבל הוא היה באמת מייסד טבע, שהאיש קשה והאיש עם חזון גדול, והקים בניין מאוד פרקטי בבית בגן, ואחר כך הקפיטליסטים מהבורסה של גד ליאור השתלטו עליו וקנו אותו החוצה בחמישה גרוש, וזה כבר סיפור אחר. וזה באמת אחד מענקי או חלוצי התעשייה שיש מתאימה לראש היהודי, ואני מקווה שהקהילה היקית תמצא דרך לזכור אותו, כמו שאנחנו זוכרים את חלוצי התעשייה היקים, ביניהם מולר, ורטהיימר, פרנץ לוי, פולק ואחרים. אבל אני רוצה, רציתי להגיד מילה על רופאים. כמו שאמרתי לכם, אבי היה רופא, ומקצוע הרפואה, כיוון שהוא מזמן מגע עם הרבה שכבות אוכלוסייה, וחלק גדול מהחבר'ה האלה היו אצלי בבית. אני כמו ילד יקה טוב, פעמיים בשבוע הייתה לי תורנות לפתוח דלתות, וכל האנשים האלה מתייצבים, ואז גם למדתי את השיעור הראשון שלי בסודיות. אבי פעם לקח את אחי ואותי לחדר ואמר, תשמעו חבר'ה, מה שאתם רואים פה ומה שאתם שומעים פה זה לא ביזנס שלכם, זה ביני ובין החולים, ותזכרו את זה טוב טוב, ואני רוצה להגיד לכם, שיעור יותר טוב מזה לצנעת הפרט ולשמירת סודיות לא היה לי בחיים בשום מקום. מכיוון שהיו לו חולים מכל מיני סוגים ומכל מיני שכבות, אז אני רוצה להזכיר כמה, ורוצה גם להזכיר משהו על קולגה שלו, ששמו היה דניאל פייזר, שעשה את השגיאה הגדולה מאוד מבחינת הפיצויים, והגיע לארץ כבר בשנות ה-20, עבד בהדסה בחיפה, והיה כירורג בזמנו מאוד מאוד מתקדם. אז קודם כל הייתה להביא פציינטית אחת שהייתה בעלה היה חצי היפוכונדר, היא הייתה היפוכונדרית שלמה. והיא הייתה מופיעה כל שבועיים עם הבעלה, הייתה גוררת אותו אחריה, היא הייתה כזאת אישה גדולה ודי, מה שנקרא, בריאת בשר. הוא היה יהודי מאוד נמוך ומצומק, ומה שנקרא בגרמנית, זה נקרא קומפלימנטיה מנשן, זאת אומרת אישון משלים כזה. והיא הייתה גוררת אותו אחריה, וכל פעם היא הייתה אומרת, משהו שיש לבעלה. יום אחד אבי שהיה אדם סבלן, היא אמרה לו, הדוקטור מיימן גפת מידי. הוא ממש חרד ממנהגו, הוא אמר, בסנזי, בסנזי, ארוך כאילו שוי מהם. הסיפור השני שרציתי לספר את זה. אתה יכול להסביר את זה. הוא כנראה לא בסדר, ואז הוא אמר לה, כמה את לא התריפייה כולה. עכשיו, הסיפור השני מתקשר לבתי חולים פרטיים, היקים יזלו את מכבי ויזלו, כל המושג קופת חולים זה בכלל בא מגרמניה, זה קרמבו כזו. אז התחילה את בתי החולים הפרטיים, התחיל באסותא, שאני אפילו זכיתי להיוולד בו באופן טכני, כלומר אחרי 8 ימים הוצאתי משם, ואת זה יסד איש עשיר אחד, ועל ידו היו 40 או 50 רופאים, והוא שם חצי מהכסף, והם כל אחד שמו אז 500 לירות, ואז קראו להם. ונייקים, אני בא ב-40, אבל זה היה בסדר גמור, ואחר כך העסק הזה עבר לאלישה, חיפה, שעבד על אותו פטנט. ואלישה הוקמה, אסותא הוקמה ב-36, אלישה ב-47. ואז עשו סיבוב בין היקים, הרופאים של חיפה, רובם היו יקים, כל אחד היה צריכים 1,000 לירות, שזה היה לא מעט כסף. ובאותו זמן פיתחו את השכונה שנקרא דניה, היום קוראים לה בטעות דניה, אין לה שום קשר עם דניה. הייתה דניה חברה לפיתוח. ומגרש עלה 250 לירות. ומניה באלישע עבדה 1,000 לירות. היו שני אנשי מכירות זריזים שהסתובבו בחיפה ומכרו את המגרשים. וכמובן שהיו יקים שלא קנו, לא רק שלא קנו את המגרשים, אלא קנו שתי מניות באלישע.
והיו יהודים, המגרשים בנגה, אחר כך עלו כמובן מאוד במחיר, ואלי שעשו במשך הרבה זמן דבר לא יפה, אלא רוקנו את החברה ודפקו את היקים, ועכשיו סיפור עד שקנו את זה, מכרו את זה, זה כבר סיפור אחר לגמרי. ואני רוצה לספר, לקנח בסיפור אחד על דוקטור פייזר, שהיה אדם עצבני, היו לו מה שנקרא אצלנו משקפי לבניה, אם אתם זוכרים מה זה, עדשות, לדעתי היו לו איזה 16 דיאופטריות, והוא היה ממצמץ בעיניים כל הזמן, אבל כשהוא היה ניגש לנתח, הוא באמת הוא היה עשב. אני הלכתי פעם, אבי לקח אותי לניתוח שלו, שפייזר ניתח, ואבי היה צריך להסתייע לעשות את הדיאלוגה. ופעם הזעיקו את פייזר בלילה לאיזה תאונת דרכים איומה ונוראה, והוא היה צריך להציל את הילד מניתוח. ואז המשפחה כולה התנפלה אצלו בבית, ואמרו, אתה מוכרח לבוא, אתה מוכרח לבוא, ותעשה ותעשה, ואנחנו ניתן לך ונעשה לך והכל. טוב, פייזר קם באמצע הלילה, הלכו ופתחו את חדר הניתוח, עשו כל מה שצריך, וזה נמשך איזה 4 שעות, ובסוף הציל את הילד. ואז אחרי איזה שעתיים באה האמא או ההורים לפייזר ואמרו לו, נו, כמה אנחנו צריכים לתת לך? אז הוא הסתכל עליהם, מצמץ בעיניים 3 פעמים, ואמר להם ככה, עכשיו אני מבקש תיתנו לי 10% מה רציתם לתת לי לפני ניתוח. זה יקים בלי חוש הומור. אורי, המתנה שלך לבר מצווה. לבר מצווה, כן, קיבלת איזו מתנה יפה לגיל 13. זה לא מדויק. לא סתם עם טייסים. סליחה, זה לא מדויק להגיד שליקים אין חוש הומור. מה, מה, מה? זה לא מדויק לומר שליקים אין הם חוש הומור. זה מה שאנחנו אומרים, אתם רואים מה שאנחנו צריכים לצחקים? זה מה שהצברים פה. זה מה שהצברים פה. בגיל 13, החברים שלי קיבלו אופניים. כמנהג. ואני קיבלתי נייר, ועליו ציור של אופניים שאני מקבל בעוד שנה כשהיה כבר אפשר לסמוך עליו. ומזה יצא חניך מצטיין בקורס טייס אליי. אבל הקטנת הערך שנעשתה גם על ידי הציווי בבית של לאכול עם ספרים דקים בבתי השייכים וכל מיני דברים כאלה שהחברים שלי בעיר, הלא יקים, היו פטורים מהם, היו פטורים מהם, כמובן דיכאו אותי והקטינו לי עד מאוד. ואפיזודה האחרונה ברוח זו אמר לכם שכאשר הייתי בן 16 החלטתי שאני מתחיל לגדל שפה. לא היה שם שום דבר שצמח, אבל כאן גילחתי וכאן לא. אז בשמש נצנץ ככה פלומית קטנה קטנה. וכשחזרתי מהקורס טייס, ישבתי עם החברה שלי בת ה-15 על ספסל בגן העיר בקיץ, והיא הסתכלה עליי ואמרה, איזה נהדר, כמה זה יפה, ואני התנפחתי כמו אריה מזה שהיא רואה את השפם שלי ומתפעלת. היא ראתה את הסיכת גדנה אוויר, כנפי טייס גדנה אוויר, ומזה היא התפעלה. ומכאן אתם מבינים מה הנערות שנים מאוחר יותר התפעלו כשהכנפיים כבר היו כאלה על החזית. זהו. ואתה רצית להיות בכלל אמיר פרץ, אם אתה זה ספר. נדע. גד, עוד מילה, יש? לפני שאנחנו נותנים לאיתי ככה שיר אחרון, רק אולי כמה שמות, אני לא יודע אם אנשים... אל תזכיר שמות, אחר כך אנחנו נשכח. לא, רק לדוגמה, אני חושב, צריך כמה דברים ליקים לחשוב על רחב רייר, כלת פרס ישראל, משה גושן גוטשטיין, מחדשי הספר.